הנה, שפריט עליה, הנה, שפריטה, יש פריטה עכשיו. מה? במבי. איזה עזרה. עזרה את מבחינה. אבל הגניחות שלו מעוררות רחמים. יש לו כושר, ראה תולי. קצת האצבעות. אוי, הגיעו הסוסים. תרבע בלי מקור מים, זה פשוט קצות. אני מבטרת, אז היא קופצת. שעה. Thank you.
אלא משהו יותר רוחני הייתי אומר, אני לא יודע להגדיר את זה, אוקיי? זה דרך רוחנית, זה גם לא, זה גם קצת מוגזם, כיוון שאנחנו מתעסקים יותר בפיזיקה, אבל, או בפיזיות, עם הקשרים רוחניים אולי, אבל בהרגשה שלי, ההתייחסות הכללית לעניין הזה היא התייחסות כאל מקצוע, ומסתכלים, ולכן הכל נמדד בעיניי דרך, דרך כסף, אוקיי? כלומר, למרות שזה לא, זה לא צף, אוקיי? זה לא צף בצורה בולטת, אבל בעיניי זה גורם דומיננטי, ואנשים מאירו כל מיני זוויות של זה, אבל, אבל זה הרבה יותר מהותי בעיניי, כלומר, זה בכל הרבדים, אני חושב שזה איפשהו בלגאסי של השיטה או, או במורשת, משהו שגוי בעניין הזה. ולמדתי זה פיקשוש, כיוון שפנדגרייס יכול להיות משהו הרבה יותר בעל ערך בעיניי, אם לא היו הופכים אותו רק למקצוע. זאת אומרת. מעניין מה שאמרת, שאני חושבת שאתה אומר שאתה מתייחס לזה כאל מקצוע, אבל אני אגיד לכם כמה דברים. אולי הדבר המרכזי שאני רוצה להגיד לכם, זה שכל היום... אני רוצה להגיד לכם, אני מאוד מעריכה, אני חושבות אותה מבחינת הסיפוק לפעילות של ההוראה. השמחה היא בהוראה, בדברים עצמם. לעשות דברים ארגוניים, דברים פוליטיים, באמת זה קשה ושוחק. ואני בהחלט תומכת שאנחנו לא נגיד מה העבודה הזאת יכולה לעשות בי, אלא נגיד מה אנחנו יכולים לעשות למען העבודה. והצלת את זה יפה מאוד. אבל בעניין הזה, שמי שאומר קורס, לא יכול להגיד שהוא מורה פנדגרייס, אני לא יכולה לקבל את זה, אני חושבת שזה הפתעה בשבילי. אין לי שום זכות מוסרית ללמד קורס למורים, ואחר כך שיגידו להם ברגע האחרון שהם לא יכולים להציג את זה. אז זה בהחלט עניין שצריך תיקון. אני לא חושבת שזה שום ערך אחר, יש לה איזה שיניים, מכיוון שעבודת פדרים אז היא אף פעם לא מבחינה במדינה. כשזה יהיה לעוגן במדינה, אז אולי אפשר לעשות את זה כמו לרופאים. עכשיו העניין הוא איך להכניס את האנשים לעבודה. יש מאות אנשים שגמרו בארץ פדרים, אז הם לא חברים. יכול להיות שחלק מהם עובדים, שחלק מהם לא מלמדים. אנחנו בפלנגרד למדנו שהדרך היעילה ביותר היא לא בכפייה, אלא בהזמנה ובבחירה. אז להגיד כאן דבר כזה מוחלט, אני לא חושבת שזה דרך שמתאימה לנו. אז תסלחי על זה, אבל לי אישית, מה שנראה לי בוער, וזה עוד לא מתאים לאנשים שרק גמרו ללמוד, אבל זה הדרך שבשיטת פדגרייס בעולם נקבעים הנוהגים והנוהלים, איך אפשר להתקדם, איך אפשר להיות אסיסטנט, איך אפשר להיות מורה. אני חושבת שיש שם משהו פקוק וטעום, ואני כל כך שמחה שציתי עכשיו רק באירופה, במקום הזה שהוא אמנם הוועדה הזאת היא ועדה שצריכה ליישם את החוקים, אבל אולי גם נגיע לזה שאפשר יהיה לשנות את החוקים האלה ובאמת לעזור לשיטה בעולם. אז תודה רבה. היום זה סיום של משהו אחד, והתחלה, כל סוף הוא התחלה של משהו אחר. אני מברך אתכם, ברוכים הבאים לקהילת המורים לפדגרייס בארץ. ומאוד מזמינה אתכם להיות חלק מהפעילויות של העבודה ולהיות חברים בעבודה. אחרי, תוך כדי, מאוד חשוב, אני כל כך גאה בזה ש...
יש לכם איזו רעננות ונכונות, וגם כשאתם אומרים את מה שאתם אומרים שלא תמיד זה נעים לשמוע, אתם אומרים את זה כל כך הרבה כבוד, עונג גדול. עונג גדול, אני חושבת שדברים חשוב שיאמרו, ואנחנו פה בשביל להמשיך ולבנות את זה הלאה. אני כן חושבת שגם האגודה וגם הקהילה עד היום עשתה הרבה מאוד דברים, אולי לא מספיק, תמיד אפשר להגיד לא מספיק, אבל כן דברים טובים, ואני כן רוצה לציין את הדברים הטובים והחשובים שנעשו כאן. עובדה שאנחנו גם פורסים כנפיים גם למקומות אחרים בעולם, ויודעים, אם אין בית פה, ואני גם מקווה שיהיה פה בית, שיהיה בית פדיקרית וספרייה עם הכל כך, זה החלום שלי, שיהיה לי מקום ללמד שם את הקורסים והכל ביחד, זה החלום הכי גדול שלי, ויהיה, נכון? אם אנחנו חולמים, זה יכול לקרות. זה הקורס בווינגייט, ואם יוצא השם, ויהיה המוסד הגבוה, שיהיו פה כל הקורסים שעליהם נדבר. יכול להיות, כן? מה זה? הרבה פתוחה. אבל... ווינגייט בטוחה, אני ממש לא בטוחה בזה, מכיוון שאנחנו צריכים משהו בפני עצמו, לעצמנו. יש לנו מספיק חומר ומספיק עומק בשביל להביא את עצמנו למקום הגדול הזה. צריך לפתוח מכללה ללמידה סומטית. נכון, זה נכון, זה מה שאמרתי. נשתכה בזה הרגע. לכל הזמן חשבתי על זה. הנחיית ביטוח, תראו, נכון, זה הכי להיות אקדמי. יש קשר עם אקוואל פול כפול V, שזה מהירות חלקי פלז'ר. המשקל של הגוף הוא תלוי, הוא גדל ככל שהאופן שאנחנו אוכלים גדל, המהירות שאנחנו אוכלים גדלה, אבל הוא קטן ככל שיש לנו יותר פלז'ר, יותר הנאה ואכילה. זה הנוחה. חלקי. חלקי, כן. עכשיו, אני לא אדבר אתכם על אוכל אורגני, ואני לא אדבר אתכם על אוכל בריא ועל קלוריות, ולא על צירופי מזון, ולא על הגנים של השומן, והמציאו האנשים השמנים, אמרו שאלה ששרדו באבולוציה, הם אלה שפיתחו את הגנים שיכולים לצבור שומן לתקופות הקרות שלא היה אוכל. ואני לא אדבר איתכם על שיעור הגלסמי באוכל, ולא על ה-PH, ולא על הנדסה גנטית, ולא על מזון חלל, ולא על מזון תעשייתי ממכרים, ולא על סטטיסטיקות אוכלת החיים בגשר לאוכל, ולא על דישון כימי והגברה סיסטמית, וגם לא על משמעת של דיאטה. אז מה אני כן אדבר? רק נשאר. אנחנו יכולים לראות שהאובססיה, כל אובססיה, היא נעוצה באיזשהו ביטוי גופני, באיזשהו ביטוי מכני. ואת הביטוי הזה יותר קל לתקן ולשנות מה שלהתערב באובססיה של הגוף. עכשיו, האובססיה של הגוף לאכול, היא בעצם דבר נורמלי, זה התחזוקה של הטבע, זה התחזוקה של החיים. זה אחד הדברים הכי קשים לטפל באכילה עודפת. מכיוון שאנחנו מתעסקים באותו חומר שמבין את החיים ושהוא חיוני ודרוש ואין מה לעשות שם. אבל אנחנו נראה איך בעזרת תשומת הלב לג'סטות, לתנועות, באופן שאנחנו ממש, המשחק הפנימי של הלעיסה, אני קוראת לזה, ב-inner game of chewing,
איך שם יש לנו מה להגיד, וזה יכול לשמוט את הקרקע מתחת האופן. אז זה בבקר. אנחנו לא נלמד עכשיו משהו להתגבר על האורגניזם שלנו. האורגניזם שלנו יותר חזק ולא יועיל. הדברים העמוקים מהמעמקים היסודיים האלה הם תמיד ינצחו. אנחנו במערכות המחשבתיות שלנו, החשיבתיות שלנו, אין לנו סיכוי לא לזמן ארוך. אנחנו בהתך נלמד לעזור לו, לראות מה הוא צריך, מה הוא רוצה ולתת את זה. ואנחנו למשל אומרים, זה מותר האדם.